לכל המאבק הזה שהערבים נאבקים בנו, גם בלוד, גם ברמלה, גם בחיפה, גם הטילים מעזה, גם המהומות ביהודה ושומרון, גם הפרעות שערבים עושים ביהודים בעולם, יש להם שם. הם קוראים לזה חרב ירושלים. ואנחנו, שלומדים בתורה, יודעים, יש לנו תיאור על המלאך שחרבו שלופה בידו נטויה על ירושלים. זה החרב שדוד המלך רואה אחרי המגפה. הוא רואה אותה והוא מבין שכל המגפה הייתה למטרה אחת. לכוון אותנו ליעד. זה כמו מלאך, כמו מצביא שאומר, זה היעד. הפסוק הזה נזכר בהגדה של פסח. זרוע נטויה זה החרב שנאמר הפסוק הזה. חרבו שלופה בידו נטויה לירושלים, לומר שממצרים, זה הכיוון, ירושלים. אם מתבלבלים בדרך, שם ירחם. זה בא להזכיר לנו מה החרב הזאת, חרב ירושלים. אם לא הבנו, אז מישהו מסביר לנו, כמו שבזמן דוד התלהבו ממלכות בית דוד ובצדק, ושכחו את היעד, אז באה המגפה. באה המגפה ובא המלאך עם החרב הנטויה, חרב ירושלים, והזכיר לנו את היעד. אז גם אנחנו אולי השילוב הזה של המגפה, ואחרי הבא המהומות האלה שנקראות חרב ירושלים, להזכיר לנו, אחי, תעלה קומה. היית פעם בעיר החדשה, עלית קומה לתוך ירושלים, לבין החומות. עכשיו אנחנו חייבים לעלות קומה. זה מה שאלוקים אומר לנו. אנחנו עולים קומה. אז בכיף, נעלה קומה, תתבטל המגפה, תתבטל החרב על ירושלים. נזכה לראות בטוב השם במקום שמביא אור ושמחה וברכה ונחת ושלום לעולם. שמחליף את כל הרוע, מסיר אותו, את רוח הטומאה האוויר מן הארץ, והרשעה כולה כעשן תכלה, ונזכה לראות את ירושלים, יסוס כל הארץ, אמן ואמן.